פה בעוד סרטון חדש ומטורף. גיליתי עכשיו טריק חדש בגלל שיש כאילו את זה. אז כאילו אתה יכול לשחק במפה הישנה של 8-ביט. שהיה פעם אפשר לשחק בזה 2019. טוב. הנה אתם פשוט מגיעים לכאן, לוחצים על 8-ביט, עושים פלייט משין. חכים עד שהכל יעבור. אבל אני די בטוח אחרי עבודות תחזוקה זה לא יעבוד. ואז אתם לוחצים על ה-Y הזה, לא על הזה השני. שנייה, כדי שתבינו. והנה, ככה בדיוק היה לנו את זה במסך. וואלה מטורף. וואלה מטורף לשחק בזה, כמו שזה היה פעם. הקלטתי לפעם הקודמת, ופשוט זה עשה לי בדיקה. נורא. יאללה, תסתכלו את זה. תנסו לעקוף אותי, וואלה, אם אני אשחק עד עכשיו באותו משחק, והיית יכול פעם ללחוץ על הפנים של 8-ביט, ואז היית יכול פשוט לשחק בזה. היית יכול לראות את המשחק, ואז הם מחקו את זה בגלל שלהם מחזירים את זה. וואלה, אם הם מחזירים את זה לתמיד, זה יהיה OP וזה אחרי מלא משתנה OP. זהו, אני יכול לדעת. נכון, הנה. לא הייתי בטוח. זה טעות שהחלפתי. זה נראה לי כל פעם רנדומלי. למה נראה לי אני צריך לעבור כאן? מה? אני צדקתי. מה לעזאזל? מה? אני בעצם ככה נכנסתי. כולה מגניב. סליחות. תשמעו, זה ככה זה היה פעם. איך הוא ירק עליו? יואו! זה נראה לי מוכר, אבל אני לא זוכר שצחקתי בזה. כמה משחקים יש כאן? כן שיחקתי בזה פעם. עבור זה בתור אויב. חזק. לא חייב להרוג את כולם. הייתי הולך להתחמק, אבל אין לי... מה לעזאזל? וואלה מטורף, לא ידעתי זה שיש כאלה משחק. לא יודע שמה שירה עליי. זה הכל, חדק. וואלה, אהבתי אותי מסרטון. מה עשו לי כלום? הבנתי. יואו, בונה, המשחק הזה של 8-ביט זה אחד המטורפים. נראה לי זה הוואי השני. בונה, אם יהיה את זה כל המשחק, אני עומד לחזור להרפית. אני עומד לחרוש על זה. זה אחד המשחקים הכיפים. טוב, זה לא נראה כיף. תנסו, תגידו לי זה כיף. לא, רק.
וואי, אני מטורף בזה. בואו נסתכלו. כל שהזיזו לי, אני פתור פי במשחק הזה. בואו נראה, אולי זה גם סוף. הנה. נלך על זה שוב פעם. תכתבו מה מהמשחקים שקראתם, אני מכירים בשלב הזה. אני די בטוח שיש לזה המשך, אני לא יודעת שזה ככה. או שהם רק עכשיו באמצע להציב את המשחק. אין לי באמצע ליצור את זה. לא, כי זה לא זכור לי כל כך. יש שם מקור, ראיתם את זה? זה היה נראה לי מוכר. זה נראה לי מוכר מאיפשהו. לא לי שיחקתי בזה פעם. אני לא זוכר. אבל אין כאן מלא שלבים. זהו. מה? כל איך הצוף אז זורק את זה עליו. אתם רוצים מאוד כזה, אז שימו לייק והקלטון, תנסו את זה, תגידו לי אם נהנתם, תגידו לי אם עברתם עליי, טוב ויאללה ביי.